חיפוש לפי נושא בקטלוג של הספרייה הלאומית. בחלון החיפוש נכניס את הביטוי המבוקש, למשל, יהודים שבאו ממרוקו. לא סביר להניח שיש רק 38 תוצאות על הנושא הזה, וכנראה לא השתמשנו בביטוי הכי מדויק לחיפוש שלנו. כמה כלים כדי לשפר את היעילות של החיפוש? יש לנו באזור הזה, לפני התוצאות, הצעות של המערכת לפי נושאים, חיפושים בנושא, בואו נבחר Juice Moroccan. עכשיו, נכון שהנושאים מופיעים באנגלית, אבל זה לא אומר שכל התוצאות יהיו באנגלית, זה רק אומר שהמושגים מוגדרים בשפה הזאת, אבל אחרי זה נוכל לבקש לפי השפה המבוקשת. גם תשימו לב שברגע שלחצנו, המערכת עברה לחיפוש לפי נושא, ולא בכל השדות כמו שעשינו מלכתחילה, כעיקרון זה גם כפתור שניתן להשתמש מלכתחילה לחיפוש. עכשיו, יש לנו הרבה מאוד תוצאות עכשיו, וכדאי להשתמש בסננים כדי למקד. אז לפחות בואו ננסה למקד לפי ספרים. והגענו לתוצאה יותר רלוונטית מבחינת מספרים. אבל עדיין, כשאני מדפדפת, לא כל כותר הוא בדיוק בנושא שאני חיפשתי. עוד טיפ שכדאי להשתמש זה לאתר פריט אחד שזה כן רלוונטי, למשל הספר הזה. אני נכנסת לפריט ואני מחפשת בתגיות. זה יאפשר לי קישור נוסף, מדויק יותר, לפי הנושא שאנחנו חיפשנו. אז עכשיו הגענו לתוצאה לפי הנושא החדש שחיפשנו. עדיין יש תוצאות במספר רב, אבל נוכל להפעיל שוב מהמקום הזה סננים. למשל, ברגע שביקשנו רק ספרים, קיבלנו מספר יותר ממוקד, ונוכל להפעיל סננים נוספים כגון שפה ותחומים נוספים.